מלכת המדינה, היא יוצאת באלבום חדש. שלום למרגלית ענני. היי, שלום צחי, ושלום ללירית. מה העניינים? קודם כל, אני חייב להתחיל עם שאלה. כן, בבקשה. ויש לי שאלה שמציקה לי. את זוכרת שהקלטת לנו פרומו לרדיו קול אמריקה? זה היה לפני כמה שבועות. נכון. נכון, ואת אמרת, גוססת אני עליכם המאזינים בלוס אנג'לס. אז קודם כל רצינו לוודא ששלומך טוב, את מרגישה יותר טוב? שלומי טוב. חס ושלום, השאלה... אני בחיים, הכל בסדר, חיה נושמת ובועטת. אנחנו נשמיע את זה. באיזה שעה נפלתם עליי אצלכם? אצלנו עכשיו 12 וחצי. בצהריים. איזה יופי, איזה יופי, פלא עולם. צהריים גשום וקר, ואת לא מאמינה מה קורה פה. באמת? באיזה חלק מאמריקה אתם מדברים איתי? אנחנו בלוס אנג'לס. נמצאים בצפון הולך. כן, גשום, וקרעונים, ושלגים, ראינו בטלוויזיה, אימאלה, לא מתאים מלוס אנג'לס. זהו, ולירית בדיוק סיפרה לנו שאתמול בפעם הראשונה בחיי היא ראתה שלג יורד. אפילו אני ראיתי שלג בירושלים. מה זה, לירית? קטן עלינו. אנחנו כולם נוסעים לראות השלג בירושלים כשיש שלג. כולנו על פיסה קטנה של שלג, כן. כן, אנחנו חולים על שלג, אנחנו ארץ באמצע הלבנט. זה כל כך כיף, זה כל כך כאילו לעומת החום הזה שיש לנו בארץ, אבל כן. כן, אני אגיד לך האמת, אני דווקא אוהבת קור, זה אולי יישמע לכם מוזר. אני אוהבת קור, כי בקור מתלבשים יותר יפה, נראים יותר טוב, האוכל יותר טעים, הכל יותר כיף בקור. זה בדיוק כשאני חושבת. כשקר ניתן להתחמם, אבל כשחם, רבק, אי אפשר לזוז בשום מקום, חם ונוטף ומזיע וקשה, אני יותר מעדיפה את ארצות הקור. אז הסינגל הראשון בעצם, שבעצם זה אי אפשר להגיד הסינגל הראשון מתוך אלבום. הסינגל הראשון שיצא שאולי מתוך אלבום, היה מלך. היה מלך והוא כבר מתקשב. נכון, נכון, אחר כך היה הלילה. הלילה ועכשיו... הלילה נפוצץ את הרקיע, ועכשיו יש על כל דמעה שבכיתי, אתה תצטער. אם הגיע לכם... כן, אבל תמשיכי. איזה כבוד ככה שהיא שרה לנו. היא שרה לנו אישית לכל מאזיני רדיו אמריקה, לא אמריקה. למה לא? השיר נקרא למחוק את הזמן. והוא גם אנחנו נשמיע אותו. למחוק את הזמן, וזאת בלדה, בלדה שכתב גיספן, כתב את המילים, יוסי גיספן, ועדי לאון. זה שכתב לאייל גולן, מתגעגע, ולא מביא לאן הלב שלי נוסע. הבחור הזה כתב לי את למחוק את הזמן, את הלחן. עדי לאון קוראים לו, ואני מאוד אוהבת את הליין של השיר הזה, הליין המוזיקלי, וגם את הטקסט, אני מזדהה מאוד עם הטקסט, בנות מזדהות, וזה נחמד לי, זהו. אוקיי, אז למחוק את הזמן, אנחנו כמובן נשמע אותו מיד לאחר הרעיון איתך, כי זה שיר חדש חדש. אני דווקא רציתי לדבר איתך על מלך, אם יותר לי. בבקשה. בקומוניקט על מלך שנתנו לנו יחסי הציבור שלך כתוב, בסינגל הזה מרגול נותנת עצות לנשים על הסודות הקטנים של הזוגיות, איך להשיג את מה שהן רוצות מהגבר שלהן. אני תוהה איך כל זה, כל התורה הזו נכנסת בשם. אבל תשמע, עכשיו תשמעי, אני לא איזה כהנת זוגיות או כהנת סקס, ממש לא, אבל זה מטובל בהומור, זה סוג של הומור, אתה יודע, דרך ההומור אני שורדת, גם דרך הסטלבט שאני עושה עם המין שמולי, אני שורדת אחרת, באמת, החיים מאוד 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 לא קלים, אם אתם יורדים לסוף דעתי. אבל אני אומרת, תני לו לחשוב שהוא מלך, שהוא בחור סוף הזה. אתה יודע, זה כאילו, אני ממרומי גילי. סליחה שאני עוצר אותך, אבל את חייבת להמשיך גם את סוף, את שתי השורות הבאות, שהוא בחור סוף הזה. תני לו. וקחי מה שבא לך, רק אל תראי לו שנשבר לך. כאילו, תשתמשי בקומן סנס שלך. תני לו להרגיש שהוא מלך. אין כאן שום דבר אנטי-פמיניסטי בזה. אני חושבת שדווקא פמיניזם צרוף זה שאישה עושה מה שהיא חושבת לנכון. אם בא לה לעשות מניקור פודיקור כל ערב לבעל שלה ולגדל לו 8 ילדים, זה מבחירה שלה, זה בעיניי שיהיה פמיניזם. אמת. פמיניזם זה לא רק לשרוף חזיות ולשנוא גברים, זה ממש לא. זה החופש לבחור מה את רוצה לעשות עם החיים שלה. זה החופש לבחור, בדיוק.
כל עוד אנחנו עושים מה שאנחנו רוצות. לא יזיק הומור, אתה יודע, אם ביטויים קצת הומור, תני לו לחשוב שהוא מלך, אם הוא צריך קצת חוב, תני לו משהו יכול, לאכול, להציל לו רוח, והרבה צלצולים, כאילו, אז זה הכל בהומור, אין שמה. כי מה הוא לא מדריך לה, כן. ככה הוא חושב שהוא שולט, ושהוא המלך, ושהוא העליון, הוא פשוט לא יודע שמה. בדיוק, זה מה שאימא שלי אמרה לי. תני לו להרגיש שהוא המלך שלך, ואת תזכי. וזה לא עושה אותך נחותה, אתה מבין? אם אני אומרת, אם אני נותנת לגבר שלי להרגיש שהוא נהדר ושהוא מלך, ואני אומרת לו, שב, אני אכין לך, די, הרקיע נפל לרצפה, יש לנו שתעשה לבד. לפי דעתי זאת גם לא נקבה כל כך, זה לא נורמלי. זה נמצא ביהדות, זה נמצא בהלכה, את יודעת, אומרים לפי ההלכה, הגבר הוא הראש, אבל האישה היא הצוואר, היא מסובבת אותו לאן שהיא רוצה. יפה, אני קונה את זה, צחי. סגור. אני קונה. חוץ מהשירים והאלבום החדש, אני חייב להקריא לך מה כתוב פה בקומוניקציה ששלחו לנו יחסי הציבור שלך. אוקיי, ואני בטוח שאת, אנחנו לא מכירים אישית, אבל אני בטוח שאת אוהבי את זה, רק ממה שראיתי בטלוויזיה וכן. אז אני מקריא, אני מצטט. מלבד הופעות ועבודה על האלבום, חזרה מרגו ללעונה השמינית והמדוברת של כוכב נולד, כשופטת מלעונית בה המתמודדים ינסו לעשות לה שליחתה בלב. נכון. כאילו, תראה, משתמשים, היחץ, היחצנים משתמשים במילים שלי, שאני נוהגת אותם לומר בכוכב נולד. יש כזה מילון, שכבר נוצר איזה מילון מהמילים, מכל החרטות. זה כבר קרח אב קרס. זה כבר מילון. זה כבר קרח, נכון. מילון אבן מרגול. כן, אבן מרגול. ואני נורא אוהבת להשתמש בסלנג שהוא מאוד יצירתי, הוא מאוד צעיר, הוא נותן המון המון רווח ונשימה לשפה התקנית. אני לא רואה שום פסול בלדבר בסלנג, כל עוד הוא לא סלנג רע, כל עוד הוא לא כללה, כל עוד הוא לא דיבור לא יפה. כן. אז אני מאוד אוהבת להשתמש בלשון. יש סלנג של חיילים, יש סלנג של סתם צעירים, יש סלנג של תיכונים, יש כל מיני סלנג, ואני אוהבת את זה מאוד מאוד. לכן אני נוטה להשתמש בזה גם בשפה היומיומית שלי. אתה מבין? אני אוהבת את זה מאוד מאוד מאוד. מה צפוי לנו בעונה הזו? אין לי מושג, אבל האודישנים עכשיו הגדולים מתרחשים עכשיו. כשיגיעו הקינדרלך אלינו, נראה מי במי. השנה אתם עושים גם אודישנים מחוץ לישראל? אני לא יודעת, לא נאמר לי, אני חושבת שלא, אבל איך תדעי, יכול להיות שיקפוץ להם שכן. אז אנחנו מאוד מקווים שחלק מזה יהיה ב-LA כדי שנוכל לפגוש ולהריח אותך כאן. שוב, אני יודע שכבר היה, זה היה פעם. זה היה לפני שנתיים. שנתיים עברו, בשנתיים הרבה דברים משתנים. בנו פה ממש רחוב חדש כבר. מה אתה אומר? ואתה אז באמת אנחנו יכולים לצפות לראות אותך כאן, אצלנו. לא יודעת, אולי באיזה מופע שיתפרו אחרי כוכב. השאלה הבאה. זהו, חוץ מכוכב, גם האלבום החדש יהיה מופע? בום החדש ואחרי כוכב, זה כוכב אני מחויבת, אלה תאריכים, אתה מבין, אלה תאריכים נקובים, אני מחויבת ואני עובדת, וזה שיורד המסך על הגמר, אחרי כן, כבר אפילו בתוך העונה, אם אנחנו יודעים שכך וכך יהיה, אז נעשה נסיעה לארצות הברית, לעשות מופע עם עוד זמר או עם עוד שניים, אתה יודע, עושים כל מיני הרכבים ונושאים, וזה נורא נחמד. יפה, עכשיו אני חייב לשאול, בעצם עכשיו זה העונה התשיעית של כוכב נולד, נכון? לא כן. שמינית. שמינית, אני חושבת. אבל את שופטת כבר כמה עונות, לא, מההתחלה, לא? חמש. זה פזם? כן. החליפו שם חצי מהצוות, לא? מצוות השופטים. כן, החליפו. החליפו כמה שופטים, והכניסו שופטת חדשה, את מירי מסיקה. בסדר, יהיה נחמד, אני חושבת. הולך להיות מעניין. בהחלט יהיה מעניין. נעשה מה שצריך. היות ואנחנו פה לא רואים עדיין את הכל, אז מי השופטים הנוכחים? כמובן את וצדי, נכון? ומירי מסיקה. ומירי מסיקה. וזהו? דנה איננה? שלושה, כן. אין יותר את ה... לא יודע, את הכיף הזה של דנה ומרגול ביחד? כנראה שזה לא, לך תדע. יהיה כיף אחר עם מרגול. אנחנו מאוד מקווים. אני אשתדל בכל מאודי להיות אותה מרגול עם אותן יציאות ואותה אהבה. למה שאני עושה. את נהנית בעצם מכוכב נולד, אני מאוד נהנית. אני מאוד נהנית, ורואים את זה על הפנים שלי. אני נהנית מאוד, אני צוחקת, אני נהנית, אני מתרגשת, אני כואבת, אני יודעת מה הם עוברים,
הייתי שם, אני שם. אני מביאה את מה שאני מביאה כזמרת, אני לא איזה מנהלת תיאטרון או משהו, או בימאית. אני זמרת כמותם. אז אני מביאה את הבגז שיש לי איתי. אני מקווה שאני מבינה דבר או שניים, אני מקווה. ואני מנסה להנחיל לקינדר לחיילה מה שאני יודעת. וכמו שאמרנו, עכשיו רבע לאחת פה בצהריים. אני רוצה למסור דרישת שלום לחברים שלי, ליסה ואבי סיבוני, שחיים בלוס אנג'לס, הם חברים מאוד טובים שלי, הם חברים של המון המון זמרים ובעלי משלח יד דומה. כן. כשאנחנו באים, הם מקבלים אותנו באהבה ועוזרים לנו, אז ליסה ואבי, נשיקות למשפחת סיבוני, נשיקות מארץ ישראל. מרגול, תודה לך עכשיו. ביי, ביי, יקיריי, ביי, ביי. ביי, ביי, תודה לך עכשיו. ביי, ביי, יקיריי.